שלום, פרשת בעלותך, פרשה שבה נושאים רבים, מתמקד בנקודה אחת קטנה, סיפור שאולי קצת מובלע בתוך הפסוקים, על יתרו. יתרו, הפרשה שלנו, רוצה לעזוב את ישראל ולחזור לביתו. משה מנסה לשכנע אותו שיישאר. וממשה לחובב בן ראואל המדייני, חותן משה, נושאים אנחנו אל המקום אשר אמר השם אותו אתן לכם, לך איתנו והיטבנו לך, כאשר דיבר טוב על ישראל. תבוא ויהיה לך טוב. יתרו מסרב. ויאמר אליו, לא, לא אלך, כי אם אין ארצי ואין מלמדתי אלך, אני חוזר הביתה. משה ממשיך להתעקש, ויאמר, אנה תעזוב אותנו. כי על כן ידעת חנותנו במדבר, והיית לנו לעיניים, והיה כי תלך עמנו, והיה טוב ההוא אשר היטיב השם עמנו, והיטבנו לך. אז משה מסרב לשכנע את יתרו, בוא, יהיה לך טוב, כדאי לך. משה מסרב, חוזר משה אומר, לא, כדאי לך, והיה טוב ההוא אשר היטיב השם עמנו, והיטבנו לך, יהיה לך טוב, תישאר. אם יתרו חזר או לא, מחלוקת בין הפרשנים, אבל בכל מקרה, הדו-שיח הזה קצת מוזר. אתה הצעת ליתרו להישאר שיהיה לו טוב, כדאי לו. והוא סרב. מה ההתעקשות פעם שנייה להגיד, לא, כדאי לך, יהיה לך טוב? מה ההבדל בין הפעם הראשונה לפעם השנייה שמשה מנסה לשכנע את יתרו? אז בשביל להבין את זה, קודם כל נסביר מה הכוונה הטוב הזה. מה זה, לך איתנו והיטבנו לך. שבתי צדיק רוצה לדבר על המילה לך. לך איתנו, תלך איתנו. והיטבנו לך. מה הכוונה? תלך איתנו והיטבנו לך. פה מביא הסבר בשם חידוש הערים, הסבא, על גמרא בברכות. גמרא בברכות מדברת על הליכה אחרי השם. באיזה מובן? אומרת הגמרא שיש מצווה לרוץ לבית כנסת, שנאמר, פסוק בהושע, נרדפה על הדעת את השם. נרדפה על הדעת, יש עניין לרוץ לבית הכנסת. מספרת הגמרא, רבי זרע אומר, ראיתי בהתחלה חכמים שהיו רצים בשבת לבית המדרש. אז בהתחלה חשבתי שהם מחללים את השבת, שהם רצים, אסור לרוץ בשבת. אבל כיוון ששמעתי את רבי תנחום בשם רבי יהושע בן לוי, שאמר, לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה ואפילו בשבת, שנאמר אחרי השם ילכו כאריה ישאג, אז לא רק שאני הבנתי למה הם רצים, אלא גם אני בעצמי התחלתי לרוץ. שואל המהרש"א כבר, למה רבי תנחום מביא פסוק חדש, אחרי השם ילכו כאריה ישאג, כבר הבאנו פסוק לפני כן, נרדפה דעת את השם. למה צריך שני פסוקים? לדעת שיש מצווה לרוץ לדבר מצווה. מסביר חידושי הערים שהתוספת בפסוק השני היא גם בשבת. זאת אומרת, מצווה לרוץ לבית הכנסת, לרוץ לדבר מצווה, זה לומדים מי נרדפה לדעת את השם. אבל מי אמר שבשבת גם מותר? בשבת אסור לרוץ. ביום חול, בשבת מי אמר שמותר? צריך עוד פסוק שאומר, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. אומר השפתי צדיק, מה ההבדל בין שני הפסוקים? מה ההבדל בין נרדפה לדעת את השם לבין אחרי השם ילכו כאריה ישאג? נרדפה זה לרוץ, אנחנו רוצים אחרי השם, השם הולך ואנחנו רוצים, מנסים להשיג אותו, מנסים להגיע אליו. אחרי השם ילכו, כאריה ישאג, אנחנו הולכים אחרי השם, אנחנו צמודים אליו, בעוז כמו אריה. זה ללכת אחרי השם, מה ההבדל? מסביר שפתי צדיק, אדם באופן טבעי הוא רודף אחרי השם, כולנו רודפים אחרי השם, אחרי המצוות שלו רוצים להגיע אל הקדוש ברוך הוא, ורודפים ומשתדלים כמה שיותר. אבל יש אדם שהוא הולך עם השם, שהוא לגמרי עם השם. הוא לא רודף, הוא לא רץ ככה באיזה ריצה אינסופית. הוא כבר הולך לגמרי, כמו אריה. זה אדם שמתבטל לגמרי לרצון השם. שהוא לא צריך עכשיו להתאמץ. הוא כולו בטל לרצון השם. הוא כולו עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אז הוא הולך עם השם. זה מדרגה הרבה יותר גבוהה. בא משה ואומר ליתרו, לך איתנו ואיתנו לך. אתה רוצה שיהיה לך טוב? בוא תהיה איתנו. אנחנו הולכים עם השם. אנחנו הולכים אחרי השם, לך איתנו. אנחנו מתבטלים לגמרי לרצון השם. תלך איתנו, תהיה בטל כולך לרצון השם, יהיה לך טוב, תהיה כולך דבק בקדוש ברוך. עונה לו יתרו, לא. לא אלך, כי יהיה אל ארצי ואל מולדתי אלך. אומר לו יתרו, זה נפלא, להיות בטל להשם ולהיות כולך דבק בהשם, זה טוב מאוד, אבל יש משימה יותר גבוהה. אני חוזר אל ארצי ואל מולדתי. אנחנו שומעים פה בפסוק את הפסוקים בתחילת לך לך. כבר רש"י אומר את זה בפרשת יתרו, שיתרו אומר למשה, אני לא רוצה לטפל רק בעצמי, אני רוצה לטפל גם במשפחתי, אני רוצה לגייר את משפחתי. שלא רק אני אלך אחרי השם, אלא כל המשפחה שהיא תלך אחרי השם. לכן אני רוצה לחזור. עונה למשה, דע לך, אתה רוצה לטפל באחרים, אתה רוצה שהדבקות שלך תשפיע על אחרים, תלך דווקא איתנו. כן, והיה הטוב ההוא אשר יטיב השם עמנו והיטבנו לך. למה? כי יש מדרגה אפילו הרבה יותר גבוהה מאשר ללכת ולהשפיע על האחר. כשאדם כולו בטל לרצון השם בצורה מוחלטת, כשהוא כולו נמשך לרצון השם, אומר השפתי צדיק, זה עיקר פעולת הצדיק לחיים, שעל ידי גודל הכנעתו ושברון ליבו על השם יתברך, מעורר התעוררות תשובה ותשוקה על השם יתברך לכל הנלווים.
הצדיק האמיתי לא מחפש עכשיו בפועל, לא צריך לחפש בפועל איך עכשיו אנחנו מחזירים בתשובה את המשפחה או את האחרים. כשהוא כולו בטל לאותן השם, זה משפיע, זה מחלחל. וכל הנלווים עליו, כולם נדבקים באותה תשוקה והתעוררות התשובה שיש לצדיק. זה הפעולה של הצדיק. אומר על הספטי הצדיק, ככה פעל הבעל השם טוב. שהתקשרו קהל גדול לצדיק האמיתי מהטעם הנעל. כשהצדיק כולו בטל לאותן השם, זה משפיע. זה משפיע על כל סביבותיו. אם אדם הולך אחרי השם כאריה ישאג, הוא כולו בטל לרצון השם, דע לך, ההשלכות זה לא רק עליך, זה על כל הסובבים אותך. יש לך השפעה אדירה על כל הסובבים, איך אתה כולך מקרב את הסובבים אליך לאביהם שבשמיים. שבת שלום.